אומר הרמח"ל, ביסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. מה זה יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה? מה הרמח"ל בא להגיד במילים סתם? מה? בשביל שיצא י' כ' ו' כ' יסוד החסידות ושורש העבודה. ההבדל בין יסוד לשורש? הוא אז אותו דבר, לא? לא. הרמח"ל רוצה לומר שבעבודת השם צריך להיות שני דברים. גם יסוד וגם שורש. מה זה יסוד? יסוד זה דבר שכל הבניין נשען עליו. בלי יסודות אין בניין, הבניין ייפול. אף על פי שאתה תבנה וזה ייראה עומד, אבל מהר מאוד הוא ייפול. אני מדבר על עצמי או שאתם איתי? מה יהיה חבר'ה? זה יסוד. שורש, שורש זה צומח, שורש זה גודל, שורש זה מתרבה, שורש זה נהיה משהו גדול. זה אומר הרב, יש שתי דברים בעבודת השם שצריכים שיהיו. יש יסוד שהבניין יעמוד עליו איתן, אבל יש גם שורש, שזה משהו שאסור לעמוד בעבודת השם כמו יסוד. היסוד, ראיתם פעם יסוד גודל? יסודות של הבניין עומדים למטה, לא זזים. בעבודת השם אסור לעמוד, צריך להתקדם. מה צריך? משהו שיהיה גם שורש העבודה, משהו שייתן העבודה לפרוח. מה? מה זה היסוד והשורש? שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולם. עוד פעם כפל מילים, יתברר ויתאמת. מה ההבדל בין יתברר להתאמת? מה ההבדל בין יתברר להתאמת? יש הרבה דברים שהם ברורים לכולם כשמש, אין להם שאלה בכלל שזה ברור. יש אלוקים? בטח. זה יתברר לו, אבל זה לא יתאמת לו. כי אם זה ברור, אז איך אתה מחלל שבת? זהו, זה כבר לא יתאמת. זה ברור לו, אבל לא יתאמת לו. אימות זה אימות עם עצמי. שאני הגעתי לכלל מחשבה עמוקה, ואני אומר, בואי נה, יש אלוקים. יש בורא לעולם. יש מנהיג לבירה. תראו מה קורה לנו. הרי לא ספק מי שיושב בבית מדרש. הרי הוא מכיר את בורא. יותר מן האנשים לכאורה שמסורבים בחוץ. ועדיין, הוא מפשל פה ומפשל שם. איך זה? וכשהוא שומע שיעור מוסר טוב, פתאום תראות הוא מתפלל אחרת, והוא ניגע דברים אחרת, לפחות בזמן הקרוב לזה, עד שהוא מתקרר בעבודת השם, עוד פעם, עד שצרה, עוד פעם מגיע. מה קרה? מה, עד עכשיו לא ידעת את הדברים האלה? ברגע שזה התאמת עכשיו, ברגעים האלה, ושמעתי דרשה טובה וזה חדר לי ללב, זה כל כך מאומת שכל העולם מתגבד עכשיו ליד האמת הזאת, אז אני מוכן לעשות הכל. אבל אחר כך מה קורה? האמת הזאת מתחילה להיעלם, מתחיל להיות חושך על פני תהום ורוח חברות. מתחיל להיות חושך ומתחיל להיות ערפל וענני. עוד פעם אני שוכח ועוד פעם אני חוזר לסורי. שזה האדם הוא כל הזמן. האדם הרי בנוי משני דברים. הוא בנוי מנשמה, בנוי מגוף. הנשמה בנוי מגוף מהתחתונים. הגוף כל הזמן מחשיך את הנשמה. אז כשהנשמה מהירה, אז הגוף מקבל גם מהאור הזה. אבל הגוף, כיוון שהוא נמוך ועווה מאוד, הוא מהר מאוד מחשיך. הוא מהר מאוד מחשיך. לכן צריך כל הזמן, לתת לו פולסים, להעיר אותו עוד פעם ועוד פעם. אין מצב שניתן לגוף פולסים פעם אחת, הוא יתעורר זה, הוא יישאר עם האור הזה, לעד ולנצח צחים, והחי וחי לעולם, הוא יהיה כל הזמן ירא שמיים. כל יום צריך מוסר, וכל יום לברר ולאמת, וכל יום להחדיר ולהחדיר. תגיד מה, אתה עוד לא הבנת מה שנים? בן אדם בן 100, אפילו יהיה גדול עולה והוא בן 100, עדיין צריך ללמוד מוסר. כל הזמן. למה? עוד פעם, הגוף מושך כלפי מטה. כן? תמיד צריך את הדחיפה כלפי מעלה. זה נקרא התברר והתאמת. יהי רצון שבאמת יתברר ויתאמת אצלנו עבודת השם ונזכה באמת לעלות בתורה ויראת שמיים, שיזכו כולם בעזרת השם לשנה טובה ומבורכת.